מדיעות לפני חצות יוצא בערב לבלות. גיליתי שאין לי שכל, עם חברים בין השכונות, שורף להם את הגינות. הם הזיועיות, חוסך לכם גנניה זבל, כשמגישים עליי תלונה, אני שורף את המשטרה. חבש, אני מציא את אבק שריפה וזורק למשטרה. צצה, אני זורק לי עוד פצצה, והמשטרה אולי תמות שואלת. השוטרים בורחים יד ולי נגמר כבר האבק, ואז המשטרה שואלת. בבבבבבבבם, בבבבבבבבם, בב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 
מחגים לאידיוט עם מגן הגצצות. פה אנחנו מוכנים ואידיוטים לוחדים כמו דגים ברשת. אידיוטים יש פה המון עד שאין בכלל מקום אפילו לפצצה. בבם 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 בבם